שמח שהחלטתי לעשות את זה. מדריכים, א' א', אלופים אחר אחד, נהניתי מכל רגע. כולם נעוף מפה! כל אחד שנושא נשק הוא בעצם מכפיל כוח. המטרה היא לפגוע באויבים, ולא בחפים מפשע. הקורס הראשון נותן לך אפשרות איך לעבוד עם האקדח. עכשיו אני זוכר לעשות אימון ירי מתקדם. אחרי שאני מכיר את הנשק, אני רוצה לדעת להשתמש ברחוב שיש לי. אתה יודע לתפעל נשק, אתה יודע לראות, אתה יודע לפגוע, אבל כאן זה ממש את הקטע של לחימה מול מחבל, מול ריבוי מחבלים, בתוך קהל, וזה משמעותי מאוד. משגעים פה את הראש בשביל זה, בשביל להיות כמה שיותר טוב. וככל שיש יותר אנשים מאומנים בחוץ, הסיכוי לסיים אירוע של אירוע הוא הרבה יותר מהר, עם הרבה פחות נפגעים. ואני מציע לכל אחד לעשות את אותו מסלול. אשמח להצטרף לעוד פעם. מקווה שבזכות האימונים האלה, אם חס וחלילה יהיה אירוע, אני יודע מה לעשות. אם אני שומע ירי באיזשהו מקום, אני יודע מה לעשות, יודע איך לתפקד.